חדשות ספורט יום ראשון 29 במאי, ריאל מדריד זכתה בליגת האלופות עם ניצחון 1-0 על ליברפול משער של ויניסיוס במחצית השנייה במשחק היה בפריז. כל הכבוד לריאל מדריד על ההישג האדיר והעצום הזה. כדורגל, שחקני הפועל באר שבע רוקה בצמר מטיני כסגן הם שוחררו מהפועל באר שבע. אני חוזר, שחקני הפועל באר שבע מרמנטיני רוקביצה וכסגן הם שוחררו מהפועל באר שבע. נאחל להם הצלחה במשך תחקם. כדורגל, ישמעין אמר הוא מאמן מכבי אחרי נצרת. עומר פרץ הוא מאמן הפועל כפר סבא. בשבוע שעבר ביתר ירושלים הבטיחה את השארותה בליגה, בליגת הנוער, בליגת הנוער עם ניצחון 3-0 על גדנת תל אביב. ביתר ירושלים תשחק ותישאר בליגה הראשונה בליגת העל לנוער אחרי ניצחון במשחק ההישרדות 3-0 על גדנת תל אביב, וגדנת תל אביב תמשיך לשחק בליגה השנייה לנוער. כדורגל, ב-30 ביולי יהיה משחק ידידות, בסמי אופר בחיפה במוצאי שבת בין רומא לטוטנאם. היום בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים בין הרצליה מול מכבי תל אביב. מכבי תל אביב תנצח את המשחק, היא תעפיל לסדרת הגמר. מחר חולון מול הפועל ירושלים. אם חולון תנצח מחר את המשחק בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים, חולון תעפיל לסדרת הגמר. בסדרות האלה מובילות 1-0 מכבי תל אביב וחולון לפני המשחקים שלהם. הלילה ב-NBA, מיאמי מול בוסטון, מיאמי מול בוסטון, מול גמר, בגמר המזרח, במשחק המכריע של הסדרה. הלילה בגמר המזרח, במשחק המכריע של בסדרה, של הסדרה, מיאמי מול בוסטון. התוצאה לפני המשחק הזה בסדרה 3-3, המנצחת במשחק הזה תעפיל לגמר ה-NBA, המנצחת במשחק הזה תעפיל לגמר ה-NBA. אז הלילה המשחק המכריע בסדרת גמר המזרח, מיאמי מול בוסטון, המנצחת במשחק הזה תעפיל לגמר ה-NBA, ושם היא תשחק מול גולדן סטייט שכבר העפילה לגמר ה-NBA. כזכור, גולדן סטייט כבר העפילה לגמר ה-NBA. עד כאן חספורט יום נעים בכולם, כותוב לתרות.